ראש הממשלה מר בנימין נתניהו, יושב ראש הכנסת לשעבר מר ראובן ריבלין, סגן השר במשרד ראש הממשלה אופיר אקוניס, יושב ראש ברית חיילי האצ"ל מר יאיר סיסקוביץ', נציגי הדורות הבאים, צעירים, ביתרים תל חי, לוחמים, משפחות וחברים. אני רוצה להתחיל דווקא דברים מתוך עדותו המצולמת של ראש הממשלה לשעבר יצחק רבין. ואז התחילה צווחה באגף שאיתו לא היה לי קרב. וגם בחוף וגם בכל מיני מקומות קרו. בגין על האונייה. חלק מאנשי הפלמ"ח שמעו שבגין על האונייה. אז התחילו לראות אש עצומה. סוף ציטוט. אנחנו עומדים כאן היום, 65 שנה אחרי התופת, מביטים בעיניהם של משפחות הלוחמים, שעזבו את תופת השואה ובהגיעם לארץ נתקלו באש אחיהם. 65 שנה אחרי, והלב מסרב עדיין להאמין שכנהו של תותח יהודי יכוון אל יהודי אחר, שקדושת הגאווה תגבר על תחושת האחווה, שיהודי הרג יהודי. מדי שנה אנו מגיעים לכאן, למקום הזה, בכדי לזכור ולהזכיר, לחנך ולא לשכוח. אנחנו תמיד נוטים להזכיר את דבריו המדהימים של מורנו מנחם בגין, שקרא לא למלחמת אחים. השנה אני בוחר להזכיר דווקא את דבריו של בן גוריון. בן גוריון שכינה את התותח, התותח הקדוש, וכי מקומו של התותח הוא בבית המקדש שיבנה, כך אמר בן גוריון. היום, 65 שנה אחרי, כשדבריו של מנחם בגין מהדהדים היטב באוזנינו, עלינו לוודא שמחיקת ההיסטוריה לא תצלח, וכי התותח שירה טמא הוא ולא קדוש, וכי צלם של שנאת חינם לא ייכנס לבית המקדש. אנחנו כאן כדי לתקן את הטעות ההיסטורית, כדי לספר את האמת, כדי לחנך לאהבת האדם ולא לקידוש התותח. עלינו לחנך ולהשריש, ללמד ולהנציח, כי שנאת אחים היא הרעה החולה של כל חברה מתוקנת. 65 שנה אחרי, ואנחנו חיים במדינה לתפארת, נרצחי אלטלנה היו שמחים לראות את התנועה הלאומית מובילה כיום את ערכי הציונות הלכה למעשה בממשלת ישראל. הם היו גאים גם לראות את ממשיכי דרכם, הנוער הצעיר, תנועת ביתר, צעירי הליכוד ומנהיגי הדור של המחר, שניזונים מסיפורם של הניצונים ומגיעים לכאן, למקום הזה, מדי שנה בשנה, כדי לזכור ולא לשכוח. זכרו ראשיכם חיילים, לארץ ישראל השלמה, לעד נשאר נאמנים. יהי זכרם ברוך.